חוק פראוור להסדרת יישוב הבדואים בנגב שעבר השבוע בכנסת מעורר סערה גדולה גם בקרב ערביי הצפון. מוקדם יותר התכנסו בנצרת ראשי רשויות ערביים בצפון והסבירו שהמאבק שלהם בנגב רלוונטי מאוד גם למה שקורה בגליל. יעל גאטון פגשה אותם. מצוקת הקרקעות במגזר הערבי באה לידי ביטוי בימים אלה באופן קיצוני דרך חוק פראוור בגין. לכאורה אין קשר בין מה שמתרחש בדרום מאות קילומטרים מאיתנו לכפרים בצפון. אבל מסתבר שראשי המגזר הערבי חושבים אחרת. התוכנית פראוור היא מתקשרת לכאב של ואדי ערה, של המשולש ושל הצפון, כי היא מדברת על כאב של קרקעות, אדמה, אי אפשר לבנות, לא נותנים היתרי בנייה, אז אומרים בנייה לא חוקית. אני מתפלא על המגזר היהודי, לא מרגיש שהעניין הזה יוצר פצצת זמן. באמת. אנחנו חיים ביחד, לא ייתכן שאני אראה אותך חיה כמו בן אדם ואני אחיה כמו כלב. תלכי למשגב, תשאלי אותה מהו שטח החשיבות שלכם ביחס לתושבים, ביחס לסכנין, ביחס לערבי, ביחס לדרחנה. תלכי תשאלי את נצרת עילית או מגדל העמק ביחס לנצרת. ובמספרים מדויקים בנצרת חיים כ-73,000 תושבים על 14,000 דונם, ואילו בנצרת עילית כ-40,000 תושבים על פני כ-32,000 דונם, כמעט כפול משטח העיר השכנה. אני מאמין שיש בעיה רצינית בקרקעות במגזר הערבי. יש חוסר קרקעות, יש הפקעות, יש אדמות של אבותינו מופקעות מהרבה זמן. אם אני עכשיו רוצה להקים משפחה ולהתחתן, אני לא יכולה לגור בנצרת, אני חייבת לצאת ואולי אני אצא לנצרת עילית, ואז בנצרת עילית אומרים לא, אנחנו עיר יהודית נקייה וטהורה. בנצרת עילית לוקחים מהאדמות של כפר רנה, עין מהל, כדי שהשטח של נצרת עילית שיהיה יותר גדול. אני רוצה לתת עצה לחברה היהודים. הערבים לא יתעדו, באמת לא יתעדו. הם לא יתעדו, הם נמצאים. מה לעשות איתם? ואם הפתרון לא יגיע מהממשלה, הוא יגיע מהשטח. הבוקר התכנסו אישי ציבור מהמגזר הערבי לדון בחוק פראוור בגין ולמצוא פתרונות. כי ככה אי אפשר להמשיך.